היי חברים, כאן ליון מורף, כן, למי שלא שם לב, שינינו את השם לערוץ. אני נעלמתי למשך הרבה זמן, ולדעתי חייב הסבר. אז בואו נתחיל מזה שדבר ראשון, אני הרגשתי שאני לא מספיק מצליח, ושלא יעבוד לי בחיים. בקיצור, הרגשתי חוסר תקווה, ושזה לא יעבוד. אז יצאתי למשך תקופה ארוכה, וזה לא רק זה. היה לי גם עוד כל מיני סיבות פרטיים, אני לא מתכוון באמת לפתוח הכל. אני לא באמת מאלה שאוהבים לפתוח, אני אוהב לפתוח, אבל דברים פרטיים אני שומר לעצמי, אני מצטער אם בייסתי, לא נורא. אבל אני מבקש, באמת, אם אתם באמת רוצים שאני אחזור, כל מי שצופה, תודה רבה. אני ראיתי, יש לנו שוט שהגיע ל-16 צפיות, וכן, זה לא הרבה, אבל בשביל יוטיובר חדש כמוני, זה הישג משוגע. אני מבקש, שימו סאב, לייקים, תצפו, תשתפו, תעזרו, תתמכו, באמת. מבקש, תודה רבה לכל מי שעושה את זה, תמשיכו כך. אני עכשיו הולך לצלם כמה סרטונים ברצף ולהעלות אותם היום, בזה הרגע, היום אתם יושבים בספות צופים, היום. או לא יודע, בספות, לא בצפות, לא יודע, אבל אתם צופים, סבבה? כל מי שרואה את זה, בבקשה, שים לייק, סאב, שתף. אני מתחנן, תעזרו לי, אוקיי? אם אתם רוצים שאני אמשיך, עזרו לי. וגם אם לא, אני רוצה להמשיך. כיף לי ביוטיוב, אבל לא כיף לי שאין לי הצלחה. ולא, זה לא עניין של כסף. זה עניין של אני רוצה לשמח, ואם אני לא מצליח בזה, אז מה שווה לי להישאר ביוטיוב? אני הרי ילד, אני לא באמת יכול להרוויח מזה כסף בשלב כזה. אני סתם